עד מתי נהרוג אחד את השני? ריב של אחים זו המציאות שלי. אמהות בוכות וזה כואב, זה גומר לי על הלב. אוי אוי, כבר יומיים אני על הפנים, מחפש את האור באנשים, מי חבר ומי אויב, מי שונא ומי אוהב. אוי, תופס סעד ונבעל, צלקות באספלט, שרפו לי פח מול הבית, איזה יונה וזה עלה של זית. תופס סעד ונבעל, צלקות באספלט, שרפו לי פח מול הבית, איזה יונה וזה עלה של זית. לא ידענו שיהיה כזה קשה, איך בשבריר שנייה זה משתנה. תופסים מסתור ביסודות בבית הכנסת הגדול. אוי, מי אשם ומי התחיל? סימטריה של עקומים, כמה דם עוד יישפך בשם האל. שייכים ובינתיים